טבלה מעניינת שמבוססת על מה ששלח לנו מר חיים שדה, פשוט לא יאומן. פעם אחת בתורה, גאולת יעקב. נו, לא זה מה שעושה את זה כל כך משמעותי, בדיוק מופיע בפסוק וזכרתי את בריתי יעקב. העיר של בריתי יחד עם העיר של גאולת יעקב. לא יומן, והקשר ברור, הקשר שהגאולה, כפי שמביא מדרש מפורסם, שיעקב חמש פעמים עם ור, ואליהו חמש פעמים בלי ור. פעם אחת בתורה, יעקב עם ור, עכשיו בתנ"ך, אליהו. וההסבר הוא כמובן שיעקב לקח כערבון את האות ור מאליהו, שיבוא ויגאל את ישראל. המהר"ל אומר שזה כמו תקיעת קו, חמש אצבעות, חמש ואבים, עם חמש ואבים יד ויד, שזה מה שיעקב לקח מאליהו, את היד, כערבון, תקיעת קו. כל זה פלא פלאים, בדיוק מופיע פה שגאולת יעקב, מעניין שהוא כתוב גאולה ישראל גם, שהיא כמובן בזכות זה. והרבה מדברים על העוצבה באותה אמת, האלף השישי, כמובן הרבה רמזים בזוהר, בקבלה, במדרש, כל מה שמופיע פה, כמו שהוא מביא, גם טבלת אבות, מר חיים שדה, תשפ"א, בדיוק קטן, לא יאומן, פגישה טובה ביותר. וכמובן שהוספנו פה, דרך אגב גם בן ישעיהו מסע, יכול להיות מה שמעניין זה שזה מתאים לטבלות שאנחנו, כלומר, הוספנו לטבלאות האלה על תשפ"א, שזה באמת הרבה לנו. אמר בפירוש, גם פשוט באינטרנט, הבאנו את זה, שמתשע"ו ואף תשפ"א היא תהיה התקופה באמת של שנים חשובות מסוגלות. לא יאומן, מופיע פה אי תשע"ו ותשע"ח, השנה שלנו, לפי מניין השנים מבריאת אדם הראשון, שזה מתאים למשיח, שאדם הראשון כמובן לאדם דוד משיח, ולפי זה אנחנו בשנה תשע"ח. יחד עם זה, דרך אגב, ראינו גם שתשע"א, מעניין גם שנה שתחילת התהליך קשורה בו. ובן ישי, כפי שאנחנו רואים פה, והמעניין, מה זה שהחמצנו, נקווה שתשע"פ תהיה, תשפ"א תהיה באמת הסוף בעיתה, אבל גם התורה אומרת לנו כמה יסודות חשובים, לא נכנס כולם פה, אבל הרבה מה שכתוב פה, ושמרתם את כל חוצקה ואת כל משפטיי ועשיתם אותם, כן? לשמור את החוקים, ואז נזכה ולא תקיע הארץ אתכם, מה שנותן לכם, לא צריך לעשות הנתקות ולמסור שטחים, לא, אי אפשר לעקור בתים, יכול להיות, לא חסר בעיות שמקשות על ישראל לקבל את כל הארץ, לשבת בה עם ההבטחה, כן, ההבטחה היא ולא תקיע הארץ אתכם, ואכן כתוב בפירוש שמטמאים את הארץ, עריות בעיקר. זה הארץ מקיאה את זה, כמו שהבטן לא יכולה לסבול, דברים כמובן גסים. כל זאת מה שמעניין זה באמת שבאותו מקום שדברים מגאולת יעקב, גאולת ישראל, אז רואים מה צריך את זה, צריך לשמור את כל החוקים ואת כל המשפטים, לא רק מה שנוח, את הכל. אז לא תקיע ארץ אתכם, לא יהיו נתקיות שתעקרו שטחים. אשר נביא אתכם שמה, זה שהקדוש ברוך הוא מביא אותנו, לא תלוי בגויים, אבל הכי חשוב זה לא תלכו בחוקות הגוי, ולא עלינו. היום תרבות ישראל היא כמעט תרבות של חוץ לארץ, לא תרבות הארץ. התורה, הקדושה, הדברים האלה, היופי של שבת וכל זה, כל זה מראים אותו, מראים רק את התרבות של הגויים, את הלכלוך של הגויים. נו, פלא שעדיין אנחנו קצת במצב לא פשוט, הרבה מצב קשה. אם כן ניתן השם ונדע את האמת, כותבה וזאת האמת, באמת כבר כתוב שמשמעו לדבר הרבה על זה, שזה האמת באמת שתתגלה עם גאולת יעקב, וזאת הוו שכמעט תתווסף לו וזה אליהו, אבל יעקב איש האמת, והתפארת האמת זה משהו שיעקב, כטבלה חשובה אקטואלית מאוד בימים אלה.